אזהרה. אזהרה. אם אני אעשה מה... סקירת מסלול. אבל סקירת מסלול זה ה... עשיתי לך משהו אחר. לא, תוציא אותו רגע מהזה. לא, היה לך איקס, לא משנה. לא יודע. קח את הימין! קחו את הימין שלכם, קחו. לא. אין טבעים ביחד. משמאלה. יואו! נכנס בך. אתה לא אשם, הוא לא אשם. לא! נתן לי מכה. לא, באמבולנס אני לא. חכה, חכה. חכה. לא, נתן לי מכה בגב. לא, חכה. כל הכבוד לך. נזמין לאמבולנס, נזמין לך אמבולנס. לא יודעת. שיזמין משטרה כל הזמן, קודם כל. שלום, מדברת מונית. משטרה, תעני. שלום. תדבר, שלום מה לך. קורה לי? כואב לי. הלו. כן. יופי, אני בז'בוטינסקי, פינת אבוחצירא ברמזור, מישהו נכנס בי מאחורנית ואשתי נפצעה. זה כואב לי הגן.